כשהתבקשתי לדבר כאן ולברך, קודם כל קבעתי לעצמי כלל, אני הולך רק על דברים שקרו לי בעשרה ימים האחרונים, ולפי זה רק להראות כמה הדברים הם אקטואליים. אני אתחיל עם משפט שאם אתם תוציאו אותו מהקשרו, זה יכול להיות איום ונורא, והמארגנים יזרקו אותי מהבמה. עצם העובדה שהמכללה למדינאות קיימת, זה תעודת עניות לאקדמיה. עכשיו, אתם מבינים שאם אני לוקח את המשפט הזה, אפשר לראות אותו בשני כיוונים הפוכים, אבל עכשיו אני רוצה להסביר. לפני כעשרה ימים אני משתתף בכנס על הציונות הדתית, ובאחד המקרים הגיע נציג שהוא גם מוצהר, זה גלוי, זה לא שהוא מסתיר את זה, נציג של הגישה הביקורתית הפוסט-ציונית, ומסביר למה ישראל היא לא דמוקרטית, ולא רק למה היא לא דמוקרטית, היא לא יכולה במהות בכלל להיות דמוקרטית, בגלל שהיא מוגדרת כיהודית. ואני שואל אותו, תגיד לי יואב, זה יואב פלד, כיוון שהדברים האלה מוקלטים, תגיד לי יואב, יש בעולם מכוני מחקר רציניים, שמודדים דמוקרטיות, למשל פרידום האוס. כל המדינות נמדדות, ואגב, מתעדכנות כל הזמן, תגיד לי, הרי הם קוראים את המאמרים שלך, של אורן יפתחל, של אורי רם, כל הגישות האלה מפוזרות באינטרנט. איך הם לא השתכנעו? למה ישראל מדורגת שם, לא אכנס לכל הדירוג, גם בתוך הדמוקרטיות היא מדורגת 2 מתוך 4, כן? מ-4 דרגות דמוקרטיות. זה לא ראשונה, אבל איך זה? לא חשוב התשובה, אבל הנה למשל דוגמה לשיח שמתקיים. אירוע אחד. אגב, התשובה שלו הייתה די מתחמקת, התשובה הייתה, נו, וכשכל החוקרים של שנות ה-60, כשהם דיברו על ישראל, והיה ממשל צבאי פה, גם אז הם התייחסו לישראל כאל דמוקרטיה. זה אגב התשובה שקיבלתי, כיוון שזה מוקלט באינטרנט, אז אין בעיה לראות שזה מה שקיבלתי. אירוע נוסף, אני משתתף בכנסת שלשום, הפורום להסכמה אזרחית. היינו שם, אני יודע, אני מניח, היהודים שם היו במיעוט, כן? ובאיזשהו שלב, הוויכוחים הרגילים, הלאומיות, ומה ישראל צריכה להיות, ומה לא להיות, ובאיזשהו שלב, זה כבר לא בחוץ, ציפי לבני פעם סיפרה שהיא פגשה שר חוץ, שהוא אמר לה שהייתה פה פעם מדינת פלסטין, וישראל קמה על חורבותיה. אז כולם צחקו בזה, וזה מישהו שהסברה בחוץ לארץ כנראה עבדה עליו. אבל אני מדבר בכנסת לפני יומיים. פתאום אחת המשתתפות הערביות אומרת, אני רוצה מדינה שיהיה לי כמו שהייתה פה. הייתה מבוכה נורא גדולה, בעיקר של האינטלקטואלים הערבים שישבו מסביב, כי יש גבול הרי לאן אפשר למשוך את הוויכוח. ואז אמרתי, סליחה, מתי? כאילו, מתי הייתה המדינה שאת רוצה שתהיה? היא אומרת לי, לפני 48. עכשיו אני מדבר על שיח פה, בכנסת, יושבים, כן? הפורום הזה, אני לא יודע אם זה מוקלט או לא. הנה עוד דבר, עוד אירוע. והשלישי, אני לא רוצה להאריך, פסיקת בית המשפט אתמול, זה דבר מעניין איך התודעה הולכת בעקבות. פסיקת בית המשפט אתמול, לשופט רובינשטיין היה משפט מאוד מעניין בפסק דין. הוא אומר, הנה לנו עוד דוגמה לאימות בין יהודית לדמוקרטית, ובמקרה הזה ההתנהגות של העירייה, או ההתנהגות בכלל, הייתה משכה יותר מדי לכיוון הדמוקרטי על חשבון היהודית. שזו אגב טעות חמורה בכלל להגיד, אני יכול להצדיק את פסק הדין רק מתוך השיח הדמוקרטי, משום שלא בהכרח חייבים להגיד שכאשר רשתות גדולות הולכות כנגד בעלי המכולת הקטנים, אז זה דמוקרטי, ויום מנוחה לאנשים בלי קשר לדעת, כן, זה לא דמוקרטי וכן הלאה, ואלה שלושת הדברים. מה, ואיך זה קשור בכלל למכללה למדינאות? ולמה אני אמרתי שזו תעודת עניות? אם המכללה למדינאות הייתה צריכה לקום, יש בעיה גדולה לאקדמיה במובן הזה שדברים שהיו אמורים, האנשים היו אמורים לשמוע במהלך התואר הראשון שלהם או השני שלהם וכן הלאה, הם היו אמורים כבר לשמוע שם. אלא מה? ולמה, ואיך זה קושר את שלושת המקרים האלה? משום שאני צריך להגיע, וזו החשיבות של המכללה למדינות, אני צריך להגיע למכללה, לצערי אני יכול להגיד, אני צריך להגיע למכללה למדינאות, כדי שכאשר אנחנו מדברים על לאומיות, פתאום אנשים יגידו, וואו,
יש אחד שקוראים לו אנטוני סמית, אני לא אכנס, אתה כולם אמורים לדעת מה זה, יש אנטוני סמית. עכשיו, אם מישהו מגיע מהאקדמיה ועבר קורסים על לאומיות ולא שמע את השם הזה אף פעם, הוא צריך תניחה למדיניות, יש בעיה באקדמיה. אם הוא חושב אוטומטית שהפסק דין הזה הוא אוטומטית מושך לכיוון היהודית על חשבון הדמוקרטית, אז יש בעיה בשיח. שלא לדבר על הדבר הכי חמור, שבשיח בכנסת, כן? הפורום להסכמה אזרחית, מישהי קמה ואומרת, בכלל כחלק מוויכוח, אני רוצה מדינה כמו שהייתה כאן. עכשיו, זה תוצר כבר של, זה לא שר חוץ בחוץ הארץ ששומע את זה. כל הדברים האלה, וכאן אני מגיע ואני אסיים עם המכללה, החשיבות הגדולה, ועל זה מגיע כל הברכות למכללה למדינאות, אני יכולכם להגיד לצערון אישי משלימה, אבל היא עושה, נכון שהיא עושה את ההשלמות שהאקדמיה הייתה אמורה לעשות, אבל היא עושה את הדברים האלה. בוא נאמר שכשאני מסיים, או אני מכיר את זה מהחומרים, כשאני רואה את המכללה למדינאות, אחרי שמסיימים אותה, אני יכול להגיד את הדבר הזה שהיה אמור להיות גם כשמסיימים את האקדמיה. כשסיימתם את המכללה למדינאות, עכשיו אני יודע שהגעתם עם חומרים מאוזנים. תודה רבה ובהצלחה. תודה, פרופסור.